לחוויה מעצבת חיים עבור כולנו. הגענו ליום הראשון, ערב רב של אנשים, צעירים ומבוגרים, בעלי מקצוע מחפשים שינוי לצד אנשים המחפשים ייעוד ראשון. נשים וגברים, מגוון דתות ואמונות, מגוון תפיסות עולם ודעות פוליטיות. לכאורה, מתכון בטוח ליצירת עימותים וחלוקה לקבוצות מתבדלות. אלא שבתוך שבועות ספורים הפכנו לקבוצה כאשר כל שוני, כל ייחוד, כל דעה, כל אדם מהווה חלק מהתמונה השלמה. אף אישה או איש לא נותרו מאחור, לא נדחקו לשוליים. הגיבוש החברתי בא לידי ביטוי בשיתוף הפעולה, עזרה הדדית בלימודים ובחיים בכלל. הווי חברתי תוסס ועליז, ויצירת רשת חברתית וחברויות שילוו אותנו בהמשך הדרך. אומרים שכל סוף הוא גם התחלה חדשה. הערב הזה מסמל את סיום המסלול בלימודי מקצוע משפטים, אך בעיקר הוא חגיגה